רוני מאחלת לך המון המון מזל טוב, מקווה שהתאקלמת ושאת מרגישה טוב. אוהבת, מירב. לרוני מזל טוב, הרבה הצלחה, אוהבים די לך. אמא ישמעו לרוני הרבה מזל טוב והצלחה, לשם לרוני מזל טוב, שיהיה לך כיף בבוסטון, שיהיה לך הרבה חברות. ממני שני. לרוני מזל טוב, שיהיה לך הרבה חברות, שאני בבוסטון. מישהו אחרון? אנחנו. לרוני מזל טוב, בהצלחה בלימודים, שתהני בבוסטון מאחלים, מאחלות, עדי עדן.